היה מלך יהודה, ובימי ירבעם בן יואש, מלך ישראל, שנתיים לפני הרעש. ויאמר אדוני, מציון ישעד, ומירושלים ייתן קולו, ואבלו נאות הרועים, ויבש ראש הכרמל. דברי עמוס. כל אמר אדוני על שלושה פשעי דמשק. נו. ועל ארבעה לא אשיבנו. לא אשיבנו על דושם בחרוצות הברזל את הגלעד. ושילחתי אש בבית חזאל, ואכלה ארמונות בן הדד, ושברתי בריח דמשק, והכרתתי יושב בבקעת אבן, ותומך שבט מבית עדן, וגלו עם הרן קירה, אמר אדוני. כה אמר אדוני על שלושה פשעי עזה, ועל ארבעה לא השיבנו, על הגלותם גלות שלמה להסגיר לאדום. ושילחתי אש בחומות עזה, ואכלה ארמונותיה, והכרתתי יושב מאשדוד ותומך שבט מאשקלון, והשיבותי ידי על עקרון, ועבדו שארית פלושתים, אמר אדוני אלוהים. כה אמר אדוני על שלושה פשעי צור, ועל ארבעה לא השיבנו. זה לבנון. על הסגירם גלות שלמה לאדום ולא זכו ברית אחים. ושילחתי אש בחומת צור ואכלה ארמונותיה. כה אמר אדוני על שלושה פשעי אדום ועל ארבעה לא השיבנו, על רודפו בחרב, אחיו ושיחת רחמיו, ויטרוף לעד אפו ועברתו שמרה נצח. ושילחתי אש בתימן ואכלה ארמונות בצרה. כה אמר אדוני על שלושה פשעי בני עמון ועל ארבעה לא השיבנו, על בקעם הרות הגלעד, למען ארחיב את גבולם. והצתתי אש בחומת רבה, ואכלה ארמונותיה בתרועה ביום מלחמה, בסער ביום סופה. והלך מלכם בגולה, הוא ושריו יחדיו, אמר אדוני. זהו, אנחנו עכשיו הולכים לראות את הביאור של הרמדו, רבי משה דוד ולה, במשמיע ישועה. על עמוס. אז נראה את הביאור שלו בפסוק ו' בעניינה דיומה. אז הנה עכשיו יש לנו את הביאור של הרמדו על עמוס, מה שעכשיו גדעון קרא לנו. בעניין אומרו, מה שאמר הפסוק, על שלושה פשעי עזה, על שלושה פשעי עזה, אז נשמע, כי עזה הוא סוד הזרוע. עזה הוא סוד הזרוע הימין של הקליפה. תשמעו אותו רבותיי, זה מה שאומר כאן הרמדו, רמד ולי. כידוע שהקליפה היא בנויה כמו צורה של אדם. כמו להבדיל יש בקדושה אדם קדמון. אז יש גם כן בקליפה, גם כן אדם. אז יש אדם. יכול להיות שהראש זה רוסיה, אבל הזרוע, או הראש זה איראן, פרס, והיד, הזרוע, הזרוע הימנית היא עזה. הזרוע הימנית של הקליפה, כעניין אומרם, עזה מן הדרום, וצור, או צור, מן הצפון. אז יש לנו עזה וצור, זה לבנון ועזה. אז לבנון בצפון ועזה בדרום. ואחר שדיבר, מן הראש התמה, האמת אני לא קראתי לפני כן, אבל כנראה שמדבר על על הקליפה התמאה, כן, אני רואה שמדבר על הבא, על הקליפה, ראש פטני, הנה, ראש פטני מחזר, כן, בדלת. אז בביאור של הרמד ולי, כן, בעמוד קוף קפטט, במשמע ישועה, אז הוא כותב, שאז, כן, היות שדיבר על ראש התמה, עמוס, כן, ניבא מיד בסמוך על ימינם, ימין שקר, כלומר על הימין של הקליפה, וזה ימין שקר, הימין הוא ימין שקר, והוא סוד הגנב, לעומת הנגב, כלומר הנגב זה קדושה,
והגנב זה עזתים, כן, זה גנב, זה אותיות נגב, בקליפה. ולכן כל נצרות הקדושות שהיו מבקשות להימלט את הנפשם, לברוח מיד אויביהם, הימין הרע הזה היה אוחז בהם, באכזריות, חמה, ושטף אף, ומסגירם ביד מבקשי נפשם, כדי שלא ימלט מהם גם אחד. כלומר, זה מזמן וגם עד היום, באמונת הרבים. כלומר, בזמנם, תמיד הפלישתים עמדו במקום ההוא, דהיינו בדרום, כדי לעצור, כדי לתפוס את הנמלטים ולהביא אותם. להביא אותם אל מקום של הקליפה. להביא אותם אל המקום של הרע. ואז אם כן, אז עזה זה ימין הרע, זה ימין שקר, והיה אוחז בהם באכזריות חמה ושטף ומסגירם בבית מקשה נפשם, כדי שלא ימלט מהם אף אחד מישראל. בסוד זה מכוון על פשוטו ממש, ועל דרך שפרשו חז"ל כידוע, וזה סוד על הגלותם גלות שלמה להסגיר לאדום. כלומר, אני באמת לא נמצא ב... אני רוצה לראות את, ה... את, את ה... מה שקראת עכשיו, את התח... שדיבר על גלות שלמה. כן, עמוס. זה באלף, כן, כן. כן, דברי עמוס אשר בנוקדים, מתקוע שחזה על ישראל במעוזיה, וכולי, ואומר השם מציון ישגע, כה אמר אדוני שלושה פשעי דמשק, ולא השמינו על כה אמר השם על שלושה פשעי עזה, הנה, כה אמר השם על שלושה פשעי עזה, וארבעה לא השיבנו, בעמוס א', כן, השיבנו, לא השיבנו, על הגלותם גלות שלמה. על הגלותם גלות שלמה להסגיר לאדום. אז זה הפסוק ג' הזה, נלך לג' כאן. כן. אז אני קורא מההתחלה אשר. הנה כשבא הנביא להודיע משפטו, התברך כנגד האומות, התחיל מדמשק לפי שהיא קרובה אל הקדושה יותר מן הכל, כעניין שמצינו הפך כמדל לבנון, צופה בדמשק, ולכן העבד המשכיל שזכה לשרת את האב המנוסה, היה תוצאת ממנה ממש, כי דכתיב, הוא בן משק ביתי, הוא דמשק אליעזר. טוב, אז הוא אומר כאן, על שלושה פשעי דמשק, ועל בעל השבינו, ואנחנו רוצים לראות על פשעי אדום. כן, שלושה פשעי עזה, כן. יש שם את הגלעד, הנה, כן, הנה מצאתי עכשיו, וכל כן שזו לעובדים את פרסים לתורות של המצילות, את הגלעד הלא כבר ידעת שזאת בחינת הגלעד הוא שניתנה לגבול ממש בין הקליפה לקדושה, ולא ירסו לעלות אל השם במקום הקודש העליון, כי אז פורץ בם ודאי ומפיל אותם בלי תקומה, בצד הגבול שנתן לבן הארמי בינו לבין יעקב אבינו, ונועד הגל הזה ועד המצבה, אם אני, כן, וכולי, כמה יגביל את יעקב אבינו בגלעד, גל, קרא לו גלעד, כן, גל עד, זה גלעד, גל עד, שאם הקליפה עוברת את הגל, וזה שנקרא גל עד, דוחים מיד ופורצים אותה בלא תקנה. כלומר, ש... אם יעברו, אם אנחנו נעבור, אז גם יכולים גם כן לעבור את הגג. כלומר, זה מה שההסכם בין לבן לבין יעקב. מלד יסעד אותו. אם לא אעבור מתתה לאלה, וגם אתה לא תעבור מאלה לתתה. כלומר, זה גם הקליפה אומרת, עכשיו הקליפה אומרת ליעקב, אם אני לא עובר את הגבול, אז גם אתה לא תעבור את הגבול. אבל אם אתה תעבור, גם אני אעבור את הגבול. כלומר, זה עם ישראל שעובר את הגבול כל הזמן. הם לא יכולים לעבור, הרי לבן הוא הבטיח שלא יעבור את הגבול.
טוב, ושברתי בריח דמשק, והחלטתי יושב בבקעת. כן, וכאן, אז הוא חוזר לפשעי עזה. השלושה פשעי עזה, כי עזה הוא סוד הזרוע הימי של הקליפה, אני חוזר, ולכן עונשם ודינם באש לוהטת, של הגבורות החזקה. כי עניין אומרו בסמור, ושלחתי אש, ושלחתי אש בחומת עזה. אז עמוס, בפרק א', פסוק ז', ושילחתי אש בחומת עזה, ואכלה ארמנותיה. והכרתי יושב מאשדוד, ותומך שבט מאשקלון, והשיבותי ידי על עקרון, ועבדו שארית פלישתים. ועבדו שארית פלישתים, אמר אדוני אלוהים, והזכיר אלו השמות דווקא, תהנו כל מה שראינו עכשיו, חומת עזה, אשדוד, אשקלון, עקרון, כי מצידם הדין הקשה כנגד האויב הקשה, יען אשר לא זכר עשות חסד, והחיד מנוס מן הפליטים, והרי אש הגבורה שבוערת סביב בחיצוניות שלהם, כלומר, הרי אמנו זה עזה, זה אש בעצמה, אלא זה בחיצוניות, אז אוכלת גם בכל דרגים מסעבים, בחדרי חדרים של הפנימיות התמה, כמה צריך להכניס את האש הזה לא רק בחיצוניות, גם כן בפנימיות, כדי לשרוף את הפנימיות של התמה, וזה סוד חומת עזה, לרמוז אל החיצוניות, כלומר בהתחלה בשילתי אש בחומת עזה, כלומר שזה החיצוניות, שזה חומה, לרמוז אל החיצוניות, ואחרי ארמנותיה, הכוונה הפנימיות, הבנתי. הפנימות התמה, ברזה דאמרן, ואחר כך הזכיר בפרט כל המדרגות העיקריות בפני עצמן. אז רואים כאן שוודאי שצריך להתבונן באמת מה זה השלושה פשעי עזה. אולי כמה פעמים, יותר משלוש פעמים, חתמו הסכמים עם העזתים. ועכשיו, זהו, זה האש עכשיו, סירבתי ושברתי ושילחתי אש בחומת עזה בכלל אמונותיה. והכרתי יושב. ועבדו שארית פלישתים. אחר כך יש לנו פשעי צור, שמזכיר הנביא. כלומר השם, שזה לבנון, כן? השושה פשעי צור, ועל ארבעה לא ישיבנו, על הסגירם גלות שלמה. עוד פעם העניין הזה של הסגירם, גלות שלמה. צריך לקרוא את הרד"ק, את ה... ביאור הפשטי כמו שאומר לפני כן להשיבנו על הסגירם גלות לא זה לא שלמה גלות שלמה אבל גלות שלמה לאדום סליחה גם הקריאה שלי אם כך לא הייתה נכונה זה צריך לקרוא גלות שלמה גלות שלמה לא גלות שלמה להסגירם גלות שלמה יש פה טעות כן הטעית אותי איתו אותי אלוהים על הסגירם גלות שלמה לאדום ולא זכרו בריתחים ולא זכרו בריתחים אז מה רומז כאן הגלות שלמה אז ושילחתי אש בחומת צור זה כמו טלפון שלפני כן, רגע אנחנו נמצאים על יד צור רגע, אולי יש בשורה שאנחנו יכולים לעלות טוב, אז של גלות צור, כבר אמרתי למעלה, שעזה מן הדרום וצור מן הצפון, כלומר יש הקליפות האלה שזה ידיים. יד ימין יד שמאל של הקליפ של הדם. אז צור זה, כן. וכנראה גם עזק, זה הראש קשור לאיראן, לפרס. אז עכשיו שולטים על עזק. שטחים תחסק, בדרך. מה? אז עזה זה מצד הדרום. שזה היד ימין של הקליפה, וצור זה יד השמאלית, שיהיה צפון. ונמצא לפי זה שעזה וצור הם שתי זרועות של הקליפה, הנה יפה. אשר אני רואה שחזרת על זה כבר. אז שעזה וצור הם שתי זרועות של הקליפה.
עזה הוא סוד. כן. עזה הוא סוד, אז זהו הימין, וצור, אז זהו השמאל, והתחברו שניהם כאחד, לאחוז בניצוצות של הפליטים. התחברו שניהם כאחד, זאת אומרת... מתחברים שניהם כדי לתפוס את הנשאר בעם ישראל, שהניצוצות, הם ניצוצות של הקדושה, ולסגירם ביד מבקשי נפשם, ביד מבקשי נפשם זה... וזהו הטעם שדיבר הכתוב בלשון אחד על שניהם, כלומר, גם פשעי צור ופשעי עזה. כל זה בעמוס פרק א'. בצור, והתחברו שניהם כאחד דאחוז מנצות הפליטים ולסגירם בין המקשן השם. וזהו הטעם שדיבר הכתוב בלשון אחד על שניהם, וגם הושבו בעונשם, כמו דנו הפסוק משווה בעונש ששניהם אותו דבר, דנו אש ועזה, ואש בצור. כמו שכתוב, שילחתי אש בחום הצור, ואכלה ארמנות, על אותו דרך, אז רמדו, רמד דבלי מסביר, שזה הכוח שלהם שהוא החיצוני, ושם החומה שלהם יותר גדולה. שם בצור, בלבנון. חיזבאללה, בוודאי. כן, אז יש להם שם בונקר על בונקר. וגם אלו בונקר יש להם ארמונות בפנים. אבל האש הזאת הקבורי יכניס אותה גם כן בפנים, דענו לתוך הפנימיות שלהם, ושרפה גם כן את הארמון. אלא שעדיין נשאר לדקדק על מה שכתוב בצור, ולא זכרו ברית אחים. כן. ראיתי, רואים את זה שכאן ההבדל בין עזה לבין צור, שבצור, שהיא לבנון, לא זכרו ברית אחים. מלך חירם עם שלמה, שהם קרתו ברית ביניהם. כי זהו הברית ממש שהיה בין חירם, יפה, שהיה בין חירם ובין שלמה, שהרי שלמה עשה את ברית, ואת המקדש, גם כן לבנות את המקדש, זה לבנון. וחרטו ברית שניהם, היו קוראים זה לזה אחי. כלומר, שכחו את אותה, ולעשות זה כי מדרגתו של חירם, מלך צור. ראשי תיבות חמץ. את מם צדיק. ממש לעומת מדרגתו של שלמה. אז כן יש חיבור עם שלמה. ולכן קראו אחי. יקרא את הניקוד. אני חושב כתוב שלמה, לא שלמה. לא, גלות שלמה, אבל... אבל זה קשור לשלמה בכל זאת. הנה כאן מחבר זה עם הברית. לא, כמובן, הוא אומר שהגלות, מה כתוב בניקוד? גלות שלמה? שלמה. שלמה, יפה. שלמה. מעניין למה גלות שלמה, מעניין למה גלות שלמה. כאילו, אתה מבין? אבל שלמה, אבל כאן הוא הלך למקום אחר. לא, לא, אני דבר בסדר, לא, הוא רוצה לדעת... אז אני לא יודע מה אמר, אני לא עיינתי ב... לא, ברור, יש פה עניינים על עניינים על עניינים, אבל זה כאילו שיש דברים, כאילו, סך הכל יש לנו... כן, הרי מה שקורה זה כאילו משלמים על עוון, על פשעים, קודמים, שכאן הנביא מדבר על פשעים מתחילת ההיסטוריה של עם ישראל כבר. הם משלמים על שלושה פשעי ועל הרביעי, זאת אומרת, צריכים להגיע לנקודה הרביעית, זהו. לא, עד שלוש ולא, והיא בכלל, ששם שריפה. הרביעי לא השיבנו. אנחנו כבר, אגב, כבר סתם בפועל, עכשיו כרגע, כל הווילות של כל החמאס, כל כבר הכחידו עכשיו בעזה. כל השכונה שלהם היוקרתית. אבל מה שצריך לעקור זה הדעות. לא, בסדר, אבל סתם גם במובן שילחתי אש. אנחנו עכשיו רואים, אתה מסתכל בתמונות, אתה רואה אש, עזה, אש. האמת, הישמעאל הזה הוא נפל בפח של כוחי ועוצם ידי. הסוג הזה. כן, הסוג הזה הוא נפל. אז אין ספק שגם אנחנו, לא תהיה ברירה, אני צריך לראות את לבנון. התוצאה שאנחנו נראות בסוף, סופות של אש. ולכן קראו... רואים אש, תראה עכשיו עזה יש, תראה לבנון אש. כמו שאני ראיתי ביום כיפור, שהייתי באמצע הכנרת, ראיתי את כל רמת הגולן, סופה, אני אומר לכם, זה היה סופה של... רגע, בוא נשמע. בוא נגמור כאן. גדעון. שמדרגתו של שלמה היא מצד הפנים. שלמה היא מצד הפנים, ומה שאין כן, חירם מלך צור הוא חמץ.
החטא ממצדיק זה החמץ שהוא החור, שהוא חמץ, דייקה לעומת שלמה שהוא סוד המצע, תנו קדושה וזה קליפה, אבל שלמה מלך בחוכמתו ידע לשלב את הקליפה ולהכניע אותה ולשלב אותה בעבודה ולהביא אותה גם כן בית המקדש. כן. אז רואים שצור, הנה מסביר להסגיר, להסגיר גלות שלמה לאדום. אז זה לא גלות שלמה, כן. אבל הוא מקשר את זה, שלמה זה שלמה, כאילו, תראה, בוא נמשיך, איזו קדושה זה קליפה, אך אמנם בעת הצלחתו של שלמה, הקליפה היא שלימה לקדושה. כלומר, היא שלימה כאן, קיבלה את הקדושה, וזה מסליח להגיע, זה התיקון האמיתי. התיקון האמיתי שיש כאן השלמה, בגלל שבשורש זה הכל אחד. ברד הדכתיב, וחיית השדה, השלימה לך. וכן יש נאמר, ברצות השם דרכי איש, גם אויבה ישלים עמו. הנה. זהו ישלים, שלמה, ולכן נקרא שלמה. שלמה, כאן היא לא שהיא, מה זה גלות שלמה? כן. לא, אלא שהשלימה, מבחינת השלימה, לפי שזכר, אלא שלום עם אויביו. זאת אומרת, שלמה מלך. וזה הטעם שחיר המלך צור, שהוא באמת הקליפה, כמו עזה, הקליפה מצד הימין. וזה מצד השמאל, צור מצד השמאל, צפון. קרד ברית עם שלמה, וסבק, וסיפק לו כל צורכו להשלים את בניינו. הנה, להשלים. לכן, אך אומנם בעת צרותיהם של ישראל, אבל בשעה שישראל התדרדרו, גם צור נלווה עם שאר האויבים, והיו זרוע אליהם, זה הזרוע השמאל, להסגיר גלות, להסגיר גלות שלמה לאדום. כלומר, בעצם צור, הם הסגירו, לא השלימו, לא הסגירו את הגלות לאדום. אז כאן הוא לומד את זה כמו שלמה. מה אני אגיד לך? אבל צריך לעיין פה, לכן אני אומר לך, כאן יכול להיות שיש קריאוכתי פה את עמוס. יש לך עמוס עם פירוש, עם ביאור רדק או... לא פה, זה בזולה. לא שביש את זה. זה במתה. אז גירם גלות שלמה לאדום. שלמה לידו ולא זכרו ברית האחים שלתי. ושלחתי, הכל פנים הקרוי שלח אש גם פה וגם שם, ויהי רצון בעזרת השם שהקדוש ברוך הוא יתקן את עם ישראל ואת כל העולם כולו ונזכה לגאולה שלמה, אמן כן יהי רצון. זאת בדיוק התוכנית שאני שנים אומר לכם על מה שנקרא תנועת המלקחיים. כן. שימו לב, עזה וצור, זאת תנועת המלקחיים שאני אמרתי שהיא קשורה לנווה עתיב, שנווה עתיב הפכה להיות כמו חלק שכל כולו מוקף באנשי אדום. זאת תנועת המלקחיים המיניאטורית הקטנה שבאה ללמד אותנו על